תודה רבה. יש עניין של צידוק הדין אמרת? להודות על הרע, כאילו אנחנו לא יודעים. זה לא סותר. אנחנו אומרים ברור דיין האמת, אנחנו בוכים, צועקים, צורכים בצער. זה לא סותר. אנחנו בתפיסה שלנו מאמינים שבמקור הכל אחדותי והכל אחד והכל. ולכן אנחנו יודעים את זה, שברור דיינא, אבל, אבל הלב, מה זה? מפורק. על זה נדבר אולי, באמת, זה חלק, מה... חלק מהנושא. אבל איך יש מישהו שרוצה לראות עם השני? <laughs> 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 מה, מה? איך מנחמים? <laughs> מנחמים מבינים גם בזה שאנחנו פוגשים, מפגישים אותם עם שתי הקצוות, תודה רבה. שתי הקצוות, הקצה הכי גבוה, הכי, הכי אמוניסט, אנחנו מאמינים בטוב, אבל מאפשרים לו לגעת במקום הכי נמוך. זה בכלל, זה המפתח של הריפוי של הנפש בסוף. המפתח של הריפוי של הנפש, בסופו של דבר זה זה, שאנחנו, תודה ממש, תודה רבה. רוצים לדבר על ביטחון, ביטחון עצמי. עוד, עוד סוגיה שהיא מאוד מאוד שונה בתפיסה היהודית, ובעיקר בתפיסה של, של הרעייה קוק. ו, ובפסיכולוגיה הרגילה. היה, היה נראה שהנושא שה, של ביטחון עצמי עכשיו מאוד מאוד נושא חשוב מאוד, אנשים בבתי מלון כבר שלושה חודשים, מתבגרים שגדלים בלי הבית שלהם, בלי החדר שלהם, בלי הגיטרה על הקיר, אלא בתוך בית מלון עם אבא ועם <laughs> נראה סיוט, ו, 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 ובאמת המצב מאוד לא פשוט, כל המילואימניקים שעכשיו חוזרים בדיוק והם הם עברו את מה שהם עברו, והם עבר, הם, הם עברו הרבה מאוד. והקמנו אגב מכפאה, מכפאה ממש, הם, הם, הם מנסים עכשיו לגייס הרבה הרבה כספים כדי שנוכל לטפל בכל מי שבא עם כל מיני דברים, טרומות. אני גם פונה לכל, לכל האנשים בודדים, כל האנשים שנשארו לבד, כל הנושא של הביטחון העצמי, שישראל נלחמת על, ה, על, ה, על הביטחון הקיומי שלו. גם בזה שאנחנו רוצים לכבוש, רוצים לחסל את הרישה, רוצים ללכת בזקופי קומה, ללכת בקוממיות, לא, לא עם ש, שיודע להרים את הראש. אבל בפסיכולוגיה המערבית, אז בעצם אתה, אתה יודע מה, אתה לוקח איזה מראה, אתה מסתובב בחדר של, שלך, אתה אומר מאה פעם, אני אוהב את עצמי, אני אוהב, אוהב את עצמי, בסוף, אתה שונא את עצמך, בכלל לא עובד. למה זה לא עובד? נראה, נראה איך הרב קוק מטפל בזה, למה זה לא עובד? כי זה, זה לא נכון, כי זה שטחי, כי, זה, כי זה, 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 זה הדבקה. כי אדם בסוף חונך עם אמירות כל הזמן שהוא לא שווה כלום, וגם כשאתה מצ, מצליח, אתה בכלל לא מצליח, וכן, עשו לו שטיפת מוח, ככה שלילית, אז מה יעזור לו להרים את ה... אומרים, שאחזור בתשובה למשל. ת, תאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. בסדר, אתה ראית הרבה אנשים דתיים שהם לא כאלה זקופי קומה. אז אומר לנו הרב קוק, באורות הקודש ג' קמ"ג, קמ"ג. מה זה הביטחון העצמי הארץ ישראלי הזה שאנחנו רוצים בטיפול הנפשי היום לעודד, לחזק? הוא מפתיע, הרב קוק מפתיע. קודם כל, אדם צריך לקחת מהטבעיות, את העוז הטבעי שיש בארץ ישראל. זה קודם כל. כן, מזכיר שפינוזה שאמר שאין אלוקים, יש את הטבע וכולי, כל, כל, כל התפיסות האלה של ה... הוא אומר ככה, אנחנו ניקח מן הטבע את העוז שלו, את איתניותו, את הסדר המדויק שלו, את התמדתו, שקידתו, את מתינותו, כן? ואת העמדה הבטוחה המתגלה בחזיונותיו לגבי עצמו. וואו, מה יש בטבע? תיקוף, תקיפות, חוזק, חוסן, הדרגה, זריחה, שקיעה, צבעים. אתה, אתה רואה את הטבע? תסתכל, תסתכל, ת, ת, תסתכל, בטבע, יש חיזוק, יש, יש, יש דברים של אה, אה, עוצמות כאלה. אתה רואה איך האריה כזה, וואה, כזה. אז קח uh, מזה, תלמד מזה, תלמד מהטבע. Uh, וזה אומר שקודם כל אתה מכוון אדם של אינו ביטחון עצמי, קודם כל לטייל בטבע, להיפגש עם החיים, לרבות בקשר עם המציאות, פעילות גופנית, לחזק את הגוף, כוחות הטבעיים, לאכול בריא, להזדקף ברמה, אתה ו... ו... עמוד ישר, ת... זה, חז... זה, ח... זה כן חשוב מאוד. אבל, אומר הרב קוק, אבל, נשתרר, נשתרר, מעיוורונו, מפרעותו, כמובן, לא, לא מה שאמר שפינוזה. מהכרחותו העבדותית, כן, הוא הכח, זה עולם של הכח, זה עולם של עיוורון, זה עולם של, של פרעות, כן, זה אנחנו לא רוצים, זה צריך לקלף כמובן. משלילת כוונתו ו, וחיסרון, אידאליותו, אידא, אידא, אידא זאת אומרת, <מובת> הטבע אין לו כוונה, אין לו מחשבות, אין לו, אין לו אה, דמיון, אין לו... מדמה, כן? אין לו מגמה. אז זה לא, כמובן, אנחנו לא רוצים להיות בדיוק אה, כמו זה. והיננו אז הולכים קוממיות, צועדים על במתי ארץ, נוחלים נחלה בלי מצרים. כל המענג את השבת זוכה לנחלה בלי מצרים. ביטוי כזה של אדם הולך בעוז, בא, לובשים עוז והדר, ושוחקים ליום אחרון, כן? ותשחק ליום האחרון, שוחקים כבר. אז קודם כל, לשלב ראשון. זה שלב ראשון, חילקתי את זה לכמה שלבים, שלב ראשון, האדם הוא צריך קודם כל להתחבר לטבעיות. לטבעיות שבטבע יש עוצמות, אבל לדעת מה לקחת, מה לא לקחת. כן, אל, תה, אל תעשה לנו עכשיו את האנכיסט, כי, כי בטבע הכל אנכיסט, כן? אלא, אלא תיקח את מה שיש לקחת משם. אז אנחנו, אנחנו האירוניסטים למשל, אז מה זה צריכים לצאת לטבע? מה זה צריכים לטייל, מה זה צריכים ל, ל, לשמל, לשחרר את המתחים הנפשיים. הרבה הרבה מהמתחים שלנו משתחררים בעצם זה שאתה, שאתה בתוך, בתוך החיים האלה, uh, הטבעיים. זה הדבר הראשון. דבר השני, uh, עוד דבר, עוד, עוד, עוד מפתיע, עוד מאוד מפתיע. אומר הרב קוק באורות התשובה, ח' יג', באורות התשובה ח' יג', הוא אומר לנו שהפחדים שה, שלנו זה הקליפות של הביטחון העצמי. יש לנו ביטחון עצמי בפנים, כולם. לכולם יש ביטחון עצמי. אבל מה, כשאתה פוגש, אתה הולך אל, אל הביטחון העצמי הזה, תמיד תמצא איזה קליפה שנקראת חרדה. אל תפחד מהפחד, אל תיבהל מהקליפה, כי זה הכרחי. שכדי להיפגש עם הביטחון הקיומי, כן, אתה עולה על הבמה פעם ראשונה, מסמיק, מגמגם, מאדים, מחוויר. Uh, מה, כן, מה, ירוק, כל הצבעים, איזה, ואז uh, מתחיל להוציא, uh, מתחיל לדבר. ככה, למה? כי לפני שמופיע הביטחון יש חרדה. אז זה בסדר גמור, זה, זה חלק מההופעה של ה... אז הוא אומר, אבל מה, מה, מה הדבר הזה שמסיר את החרדה? הוא אומר, זה תהליך התשובה. כשאדם חוזר בתשובה, מה שהוא עושה, הוא מסיר את החטא, והחטא קשור לחרדה. בואו נקרא. כל חטא מטיל חרדה מיוחדת על הנפש. יש לך פחדים, סימן שאתה חוטא. שאינה מסתלקת, כי אם על ידי התשובה. קודם כל, אמירה דתית ברורה, שכשאדם שב בתשובה, מה הוא עושה? הוא נפרד מכל מה שעוטף אותו ועושה שהוא לא מחובר מספיק להשם יתברך, כלומר לעצמו. זה אותו דבר, לנשמתו. אז יש לו עטיפה כזאת, ו... והשם תאהב אותי. השם, אתה אוהב אותי, כבר קורה משהו טוב. ולפי עומקה של התשובה, החרדה מתהפכת לביטחון ואומץ לבצר תשובה עמוקה, חודרת עמוק. זו לא תשובה רק כשאדם אומר, טוב, אני דוס, אלא כשאדם מסתכל, ממש ממשמש, מבשפש במעשים שלו, וכל מה שלא טוב, יאללה, לשנות. אני לוקח אחריות, לוקח אה, בהחלטות, אה, כל, כל, מה ש, כל מה שמפריע בדרך. כן, יש במסכת ברכות, סמך עמוד א', נראה לי, משהו כזה. רבי יוסי בר ישמעאל, או ישמעאל בר יוסי, ברבי יוסי, שהתלמיד שלו עלה בשוק בציון, בירושלים, והוא מצא אחד שמפחד, אמר לו, חטאת אתה, כן? פקדו בציון, חטט, חטאים. ואז אמר, לא, לא, אני ירא מ... נראה, נכון, נראה, טוב, אני לא מדייק בסיפור, אבל, אבל יש, הוא אומר, לא, אני אראה מהשם. אז לא, אז אתה, אתה רואה, אומר הרב קוק, לפי עומקה של התשובה, החרדה מתהפכת לביטחון ואומץ לבב. והרושם של החרדה, הבא מצד החטא, אפשר להכירו בין בשרטוטי הפנים, בין בתנועות, בין בקול, בין בהנהגה, בין בכתב יד, בין בסגנון הלשון, בדיבור, ביותר בכתיבה. בהרצת רעיונות וסידורים. וואו. איך אתה מזהר חרדה? נותן לנו עצה אבחונית? תתבונן ב... מבחוץ. למה? מה זה בחוץ? נקרא אורות אה? מקיפים. מה זה אורות המקיפים? אורות המקיפים זה בא מהחוכמה. מה זה החוכמה? זה מה שמתעורר בזמן שאדם שם מתשובה. וזה מה שאין לאדם שאין לו תשובה. כלומר, אדם שהוא מפחד מה יש לו? החשכה. של מוח החוכמה. איפה אתה רואה את זה? ברות המקיפים, כלומר בשפת הגוף שלו, בשפת בשפ... כן? הגוף, בכתב שלו, בגרפולוגיה, במסירתות הפנים, חוכמת הפרצופים. אתה רואה את זה, לה... הוא מבוהל כזה, מסתכל על מה שאומר כן, מבוהל כזה, כל דבר, הוא... אתה, אתה רואה כל דבר בהליכה, סגנון ההליכה שלו, כל דבר. למה? כי הצד החיצוני מעיד על הצד הכי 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 פנימי, כן? יסוד של המקובלים שמאוד ידוע היום באבחון. <laughs> אז דבר גדול, גדול מאוד, היום בודקים בשפת הגוף, כן, גילוי הנפש, איך שפת הגוף. ואז הוא אומר, במקום שהחטא סותם את האורה של החוכמה, שמה הפגימה ניכרת. ולפי מדרגת החטא, לפי יחוסו אל הנושא, ככה יוכר הרושם לאשר יביטו בעיניים בהירות. בסדר? אז יש קשר בין התשובה לבין הביטחון הקיומי שלנו. כי מה עושה התשובה בעיקר? מאפשרת לנו לאפשר חסר. כי מה אתה עושה כשאתה מפחד ואתה לא מפחד מהפחד? אתה מאפשר לפחד. ואז מה קורה? אתה, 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 אתה מקבל כוח של ביטחון. זה שתי נושאים מקבילים פה, שתי נושאים. שבתוך החרדה יש ביטחון, ואין הכילוף הזה, אלא דרך חזרה בתשובה. כשאתה מסיר את החטא... אז מה שהוא עושה, הוא מסיר את הקליפה של החרדה, כמו הוא מגלה את הביטחון הקיומי שלו, פתאום אתה רואה אותו, עם אור על הפנים. וזו תשובה של ארץ ישראל. תשובה של חוץ לארץ, הייתה לפעמים שאדם היה יותר חרדתי כזה, יותר כפוף כזה, יותר חיוור כזה, יותר פצעי בגרות, וזה דוס. היום זה הפוך. אתה רואה אדם שחוזר בתשובה, יש לו משהו שמזדקף, משהו שנהיה יותר בהיר, יותר טוב, יותר, יותר, יותר יפה כזה, על הפנים. והוא חזר בתשובה, הוא נהיה מואר. כן. התשובה מבחינה דתית, התשובה מזה על אמונה שהיא לאו דווקא, זה כל התשובה... מה שהתכוונתי בהקדמה לומר, שאי אפשר לבודד את הדברים, נגיד רק תעשה ככה ויהיה בסדר, צריך שזה מכלול, דבר ראשון. דבר שני, התשובה בארץ ישראל היא תשובה לעצמך. זו תשובה בנרטיב שאתה פתאום מספר, אתה מספר נרטיב אחר. פתאום הסיפור שאתה מספר, סיפור אחר. אתה מספר סיפור שכל החטאים שחטאת עד עכשיו זה רק היה כדי להודות לא אותך לחזור בתשובה וכל למשל, המלחמה הזאת שאנחנו נלחמים זה, זה כדי שבאמת נחזיר לעצמנו את הקוממיות אז יש לך כוחות אז אתה יודע אתה מסתכל על 1,400 אנשים שנרצחו באכזריות גדולה אתה מסתכל על כל זה אתה אומר יש לי יש לי יש לו רק חצון אחד זה לחסל את הרשעה זה מאיפה הכוח הזה? איפה הכוח? כשאתה משנה את הסיפור יש אנשים שמתקשים לשנות את הסיפור הם שנים היו בתוך כל התנועות של עזרה לפלסטינאים המסכנים מעזה, ו... <coughs> ואתה רואה שעדיין הם, יש כאלה <coughs> שעשו את השינוי, כאלה שלא עשו את השינוי. זה מאוד קשה לשנות שינוי. אני מנסה לדמיין מה זה שפתאום יבואו לילדים שלי שגדלו בתוך תנועות תורה, גדלו בתוך הקודש, גדלו, ויקרה משהו הפוך, שיצטרכו לשנות את כל הסיפור. זה קשה לשנות סיפור. איך אתה משנה סיפור? היה נרטיב, זה היה בסלון, זה היה בחדר שינה, זה הסיפורים שמספחים לילדים לפני שינה על הערבים. לא יודע, אני מנסה לדמיין מה, איך זה מחלחל כל הדבר הזה. פתאום אתה משנה את הסיפור הזה, חזר בתשובה. האדם שב לעצמו, שב לזקיפות קומה שלו, שב לאמונה בעצמו. כן, יש משהו אחר שקורה. מה שמאוד יפה, שכל חטא מטיל חרדה מיוחדת על הנפש, וכל פעם שאתה... מקלף את החרדה הזאת על ידי התשובה, או אתה הופך את החרדה ליראת שמיים, אתה רואה שהכל, מקור, הכל מקור אחדותי, אז אתה מקבל אומץ לב, אתה מקבל ביטחון, כן? זו תשובה עליונה, תשובה גדולה, תשובה מאהבה. זה אני חושב הדבר השני שאפשר להגיד, כן? על הכוח כמו, הכוח המדמה זה גם אדמה למטה, ראינו לפני כן, וגם אדמה לעליון. אדם הוא, יש לו כוחות עליונים כזה יותר, כן? הוא עובד יותר דברים פנימיים. ועכשיו, להאמין, להתחבר לדור שלנו. נקרא פסקה מאורות הקודש, ג', ר', ז', נתחבר לעם ישראל, כן? יש משהו בעם בריא כזה. אתה שומע לפעמים פוליטיקאי ענייני זה, אתה רואה את העם, אתה אומר, פשש, איזה בריאות, איזה עוצמות, איזה כוחות. באמת, יש, יש עכשיו מתגלה. בריאות נפשית לאומית. אפילו אם יש לאדם רק קצת נטייה לציורים רוחניים עליונים, קצת אדם לא דוס, אבל הוא אוהב לשיר, אוהב חנן בן ארי, אוהב לצייר לפעמים כשהוא משתעמם בשיעורים. אפילו אם, אם אין בו שכל וחוכמה באמת, הוא לא תולמיד חוכם גדול, רק איזה עילוי של כוח המדמה בתכונה של איזו מדרגה יותר מהרגיל, זה הדור. כבר חל עליו כל החוב של התנהגות הקדושה העליונה, מוכרח הוא להתבודד בדרכו בקודש, להתרומם במידות טובות ותכונות עליונות ממה להמון הגדול. אומר הרב קוק, קודם כל, בדור הזה, להתבודד. דבר, דבר עם השם. תיפגש עם, ה... עם הציורים הפנימיים יותר. מום פסצנאי יש איזה ספר שנקרא, בני מחשבה טובה, ספר מופלא שחובה לכל בית ישראל. אז הוא אומר שהמחשבה קטנה כזאת. אז כדי להגיע למחשבה טובה, אדם הוא צריך קודם כל לדמיין. תדמיין את יום המיטה שלך. תדמיין את, ה... אני יודע, דברים מדמיוניים טובים כאלה. ואז הוא אומר, ו... ואז הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת יש מחשבה חזקה שמתלבשת עליך. ככה קצת דומה. אדם הוא, הוא רוצה לאמץ מחשבות חזקות, הוא צריך לדעת לדמיין טוב. לדמיין את האלוקות, להתבודד, כן? קצת מה שיש, עם הניצוץ הזה, עם הניצוץ של, של כוח ציורי שיש לך. והתאמץ ללמוד מכל אדם בייחוד מהמון התמים. או עוד, עוד, עוד רעיון. מכל מי שיש בו איזה מעלה, איזה הוא חכם, לומד מכל אדם. בסדר? אז, אז יש, יש לו, יש בד, בדור הזה צורך בזה ובזה. כל אדם, תדע לך, אל תזלזל באף אדם. לכל אדם יש לו שעה, לכל אדם יש לו מקום, תלמד. ואם ירצה ללכת בדרך הרגילה של ההמון וחכמיו הרגילים, לא יוכל בשום אופן, רק יתאמץ לקנות מידות מעולות וחשבון עולם ברור, והשאיפה התדירית לקרבת אלוקים שהיא תבואה בנשמתו, לא יעזבנה מפני שום מניעה שבעולם. בדור הזה נולדת בדור שלא תוכל להיות קטנצ'יק. לא תוכל, לא תצליח. יש בך כנפי רוח, אל תיקח חשבם. יש בך משהו גדול שצריך פשוט להתחבר, להאמין בגודל שלך. כי אתה, בקוגניציה שלך, השכל שלך, אתה קטן, אבל כשאתה מחבר את השכל שלך לעם הזה, לשם יתברך, לגודל הזה, אתה הופך להיות משכן לגודל, אתה בעצמך נהיית גודל. מגלה את הגודל. לא ירדוף אחר הכבוד, עכשיו הוא, הוא מביא רעיון אחר מאוד מאוד חשוב. בתוך כל התהליך הזה, זה מה שנקרא ההשתהבות. לא ירדוף אחר הכבוד ולא ייבהל כשימצאו, מכבדים אותו בהפלגה, קל וחומר שלא יצטער ממה שמבזיו, מבזים אותו, מקילים, לא, אל תחפש לא את הכבוד ולא את ה... אל תפחד <coughs> מהביזיונות. מה יש פה, יש פה בפסקה, אני חושב, משהו שנקרא עם ישראל. עם ישראל, כנסת ישראל, פגש עם הדור, תרבה בקשר עם אנשים, מדמם לשון, דומה בדומה. ו.. ואז ה ה ה ה הכוח הציורי שלך מתעצם. יש לך, באמת, יש ניצוץ אצל כל אחד ואחד בדור הזה, כל אחד ואחד, ניצוץ ש שצריך פשוט, ל� זה כמו בעירה כזאת, שצריך ל ל לרים, לרים את, ה את הניצוץ. ו ושוב פעם, זה מה שאנחנו רואים עכשיו. אתה מראיין, חיילים, אתה נדהם מכ... כאילו הרב קוק בהתגשמות, כן? ומה זה העוז הזה? מה זה הכוח הזה? מה זה האומץ לב הזה? מה זה ה... ואלה שפחדו, שנכנסו לעזה ובהתחלה פחדו, אז אתה רואה אותם אחרי חודש, לא מפחדים כבר. קיבלו, כן? זה מחלה מידבקת כנראה, כן? רוח הקודש. רוח הקודש ממש. מפהם ברוחם. כלומר, הם בעצם... הם קשורים לסיפור אחר עכשיו. יש סיפור שהקדוש ברוך הוא מתקרב לעולמו, הוא עושה לנו חיבוק גדול, ואנחנו צריכים פשוט לאפשר לחיבוק הזה להיות. לא רוצה להכניס אתכם לנושא של גוג ומגוג עניינים, אבל קורה משהו מאוד גדול, כאילו ברור שקורה משהו הרבה יותר גדול ממה שחשבנו ומה שאנחנו יודעים, וצריך להתכונן לזה, משהו גדול טוב. עם ישראל, ברוך השם, בסיפור הזה של גוג ומגוג, מחוץ לקטע, יש משהו גדול שקורה בעולם, בין הכוחות, וקיצור, להאמין בטוב. בני מחשבה טובה, אדמו מפיאסצנה. בני מחשבה טובה. סבחון קטן, אבל רב ערך, פשוט לקרוא אותו 100 פעם, ופעם מאה ואחד הכל מתיישב. עוד דבר, כתבתי, קראתי לזה, אורייתא, כן? כתוב בראשית בר האלוקים, בשביל שתי סיבות, בר אלוקים את השמיים את הארץ, בשביל כנסת ישראל, בשביל ישראל, בשביל התורה. אז יש, יש מטרה, כן? שתי מטרות, אז גם אורייתא. אבל האורייתא הזה, איך שאתה לומד אותה, אתה צריך ללמוד תורה. הפוך בה והפוך בה דכולה. אתה רוצה ביטחון עצמי? כן. תלמד תורה בצורה שאתה פוגש את הנקודה הייחודית שלך בתורה. זאת so אומרת, מצד אחד אדם הוא צריך להרביץ משניות, פסוקים, גמרות, לדעת הכל, לעקוף את הכל. בקיאות, בכל. מאוד חשוב. מצד שני יש לימוד אחר, שהוא עיוני, אבל עיוני אה, אישי. אדם צריך להביא את האות שלו בתורה, את השליחות שלו בעולם, דרך התורה. תורה היא גילוי של הנקודה העצמית. מה הרב קוק? העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו. כן? היינו, היינו הרגל שרוחניות זה משהו שאתה... הפוך, אתה הופך את כולם לאותו דבר כזה. כן? לא. כי תכונת ההקשבה אינה כי אם הכשרה לבניין הנצרי העצמי של היחיד. עוד פעם, כי תכונת ההקשבה אינה מכשרה לבניין הנצרי העצמי של היחיד. תקשיב, כל מרכז התורה הוא הפסוק של שמו הפרטי ידוע שלכל אחד יש שם ויש כן כידוע זה מובא בסידורים יש שם ויש פסוק שמתאים לשם שלו אז אדם צריך ללמוד את הפסוק שלו זה משל למשהו הרבה יותר עמוק מזה יש, יש את השם שלך בתורה אתה דוד יש דוד אתה יוסי יש יוסי כן אם אתה אלבר אז אתה אברת אברהם <laughs> אבל, אבל, אבל יש, יש לאדם בתורה יש לו את ה את האות שלו, את השליחות שלו, את המהות שלו. אדם כשהוא הופך, אפוך בה והפוך בה, בה דכולה בא. כל, כל כולך נמצא בתורה. העצמי שלך, בגלות, צריך לגאול אותו, להוציא אותו על ידי אפוך בה והפוך בה, בה דכולה. זהו כל כובד הדין, כל עומק השאלה, כל איום האחריות, כל חיבוט הקבר. אנחנו באורות הקודש ג', צדיק ו', פסקה בעל פה. אם יש פסקאות ללמוד בעל פה, פשוט ללמוד אותן בעל פה. זהו כל כובד הדין, כל עומק השאלה, אין, אין שאלה אחרת. כן, למה באתי לעולם הזה? איך אני אדע את, את שליחותי? פשוט, הפוך בה, והפוך בה, לכול בה כל איום האחריות, כל חיבוט הקבר. חיבוט הקבר זה מושג קבלי, שאדם, מטלטלים אותו אוכחם לא להוציא אותו את החטאים. מה זה החטאים? כן, אמרנו שאדם צריך לחזור בתשובה. מה זה החטאים? חטאים שהוא עסק בשדות זרים, שהוא לא היה הוא. הוא לא גילה את, ה, את העצמי שלו. ויש אשר, הקשבתו היא כל כך מפולשה, עד שעובד הוא את הריכוז העצמי. יודע את שמות רבים, רק את שמו שחר ולא ידע. הוא ידען גדול, יודע המון דברים, אבל רק הוא לא ישאלו אותו, מה איך קוראים לך? לא זוכר. מה לא זוכר? בשביל מה באת לפה 120 שנה? זוכר את השם שלך? לך. מה זה? כן, אז תעשו תרגול, כן, שינון כזה, השם, מיכאל, מיכאל, מיכאל. לא, זה עמוק, זה עמוק. השם הוא סימבולי, השם הוא לא סימבולי בכלל. השם הוא מהות. כן, אבל השם בלבד זה כאילו... אה, כן, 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 זה משל... זה משל למשהו מאוד גדול. הרעיון, שאתה מחפש עכשיו את הגילוי עצמי, יש לך גילוי עצמי שצריך להופיע דרך הלימוד התורה שלך. האדם צריך אבל להיות. כן, כן, שבטא אדם. שבטא כן, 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 אדם צריך לבוא על שולחן ערוך, על כל פסוקי התנ״ך, אדם צריך ללמוד משניות, אדם צריך ללמוד גמרות, כולם לדעתי, כולם דעתי. תלו, שלי, רק. ו... תלוי, אם אדם חוזר בשבילה, לפעמים מאוחר, לפעמים בגיל מאוחר, זה מה שיש יותר, יותר קל. יותר קשה ללמוד בקיוד כזה, אדם שלא רגיל. תלוי, אבל... אני מדבר על הלכתחילה. לכתחילה עדיף, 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 עדיף שאדם יעשה הרבה בקיאות ותוך כדי, שתי מסלולים מגבילים בסוף. ותוך כדי גם שיהיה לו לימוד עצמי. עם כתיבה בתוך הספרים, ראיתי ספרים של גדולי ישראל עם מלא מלא כתבים. מלא כתבים, מלא בסימנים, לומדים בדרך סימן. אתה מדגיש עם, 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 עם הדגשה, אם תכתוב את הספר שלך ב ב בספר. מה, מה אתה אומר?

אדם צריך ללמוד חוק לישראל, לא יודע. כל אחד יבחר מה, מה, מה הבקיאות שלו. יש הרבה ספרי בקיאות היום. איך לסגור תוך שבע שנים את הכל. ראיתי עכשיו הוצאה, לא זוכר. איך ללמוד את, את הכל, כל הגמרות, כל המתרשים, כל הדבר, בשבע שנים. כל שבע שנים, אתה חי 120 שנה, תחשוב כמה פעמים עברת על הכל. יפה. אבל אם אתה רק עוסק, עוסק בזה, זה מייבש. כן? כי בסוף הנקודה היא לא זאת. נקודה בסופו של דבר היא למצוא את הנקודה הפנימית בתוך הלימוד שלך ויש אשר הקשבתו היא כל כך מפולשה עד שעובד הוא את הריכוז העצמי יודע את שמות רבים רק את שמו הוא שכח ולא ידע אז כל אמה לו לא להריקו ואין לו תקנה כי אם על ידי אורלת אוזן כבירה שמונעתו מכל הקשבה ואחרי האירוס הגדול הזה שון ארס חירשות שהיא עיבוד כללי חרשו נותן לו דמי כולו, הוא שב ומתחדש בצורה חדשה, תתהפך כחומר חותם, והתייצבו כמו לבוש. כלומר, אדם צריך לחפש את עצמו. אז ראינו ארבע, ארבע נושאים. ארבע נושאים, אני חושב שצריך לחזק אותם, אפשר לדבר על זה עכשיו שלוש שעות, אבל יש ארבע נושאים שהרב קוק מביא, שזה ייחודי לתורת הראייה. וזה... לא הבנתי עד הסוף, אבל שאדם הוא, מרוב שהוא הלך בשדות זרים, הוא מתנתק מעצמו. אז כמו שהוא מתנתק מעצמו, הוא גם מתנתק מהאפשרות להקשיב לתורה, מה היא אומרת לי. אבל כשאדם חוזר בתשובה על העורלה הזאת, הוא זוכה בכל. זאת אומרת, הכל נמצא שם. הוא אומר, זה אני, כן, פה, מתוך זה, אדם לומד על אברהם אבינו, לומד על החסדים של אברהם אבינו, כן, זה עושה לי טוב, זה החסדים שלא... הולכים לטיפול היום, מדברים על אבא, אמא, מה קיבלתי, מה לא קיבלתי, מה זה, לא ראו אותי, לא אהבו אותי. אבל בסופו של דבר, אדם לומד תורה, הוא עומד מול אברהם, יצחק, יעקב, הוא כבר uh, מקבל פרופורציה לגבי כל הילדות המסכנה שהוא עבר. כי יש לו, יש לו אבא, יש לו כמה אבות, כמה אימהות גם. ויש לו גם, פתאום יש לו גם משה רבנו, אהרון, הכהן, דוד המלך, כל אלה הם... הם בתוכנו, הם כוחות, הם גם כוחות הנפש, כנגד כוחות הנפש של האדם. סתם כשהוא, כשהוא לומד את הסיפור עכשיו, שאנחנו ביציאת מצרים, ובשלח בשלח, זה אתה יוצא מצרים, אתה היית במצרים, אתה במצרים, אתה יוצא מצרים עכשיו. זה לא סיפור היסטורי, לא, זה לא היסטוריה. כן? אל, אסתריה. אלא זה, אפור, זה גילויה. זה הקדוש ברוך הוא בא לגלות לך את מי אתה. אתה, עם ישראל, יוצא מצרים עכשיו, בסקיפות קומה, יצאו ביד רמה, ואז ישיר משה, ויאמינו בשם משה עבדו, יש אמונה גדולה. אדם, הוא כאילו קורא את התורה, הוא קורא את מה שקורה עכשיו, ממש, כאילו, ונשים, בזכות נשים צדקניות, עתידים להיגאל, ועוד פעם, רואים איך נשים הן חזקות בדור הזה, איזה נשים של מילואימניקים לבד, בבית, מאה וכמה, תשע ימים. יוצאים לבד וזה, ומגדלים ככה את הילדים שלהם במופת, מה שלאומר, בסדר גמור, בסדר גמור. ברוך השם, כן, וואו, מה זה הדור הזה? מה זה האריות? זה אנחנו. אז אנחנו עם אריות. אז העבודה היא ארבע. העבודה היא קודם כל עבודה טבעית. אדם הוא צריך לעורר את כוחות הטבעיים שבו, להיפגש עם הטבע, להיפגש עם עוצמות שיש בטבע, להאמין שבאמת יש, יש מה לקחת מהחיים. מה, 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 מה כן? משהו במציאות גם. יש משהו בטבע אומר, הרב קוק, תתבונן. בתהליכים של הטבע, בסדר, שיש בטבע, בשקידה, כל המושגים, המתינות, הביטחון. אתה רואה, ככה אתה, עס כאן המח, קל כאן נשא, רץ כזבי, גיבור קארי, ככה, תלמד מידות מהטבע. אבל תקלף, כמובן, את הצד הפראי, הצד העיוור, הצד הלא נכון, ואז אתה זוכה נחלה ללא מצרים. דבר ראשון, דבר טבעי. אחרי זה הוא אומר, יש ביטחון קיומי שקשור לתשובת לתש, האדם. שאם אדם מסלק את החרדה שלו, ישר יש, בתוך זה יש איזה ניצוץ של ביטחון שבא ורוצה רק להופיע. רק צריך תשובה באהבה, תשובה של ארץ ישראל, תשובה גדולה. כן? שאדם זוקף את קומתו, אז הוא מוצא פתאום שכל החרדה שהייתה, זה רק משהו שדורש ממנו להיות בסבלנות, בהמתנה, לא, לא לפחד. מהפחד, אלא לאפשר שיהיה גילוי נפש בתוך הפחד הזה. ותוך כדי הוא סיפר לנו על, על שפת הגוף, דבר גדול מאוד. דבר, דבר שלישי, אדם צריך להתחבר לדור הזה. יש בדור הזה כוחות אדירים שאדם צריך להתאמץ, ללמוד מכל אדם. בהתחלה הוא מדבר על ההתבודדות גם, אדם צריך להאמין, ב, להאמין בעצמו, כן, מה זה התבודדות? תאמין ב, בתפילה האישית שלך. ו... וגם תוך כדי הוא מדבר על, ה, על הנושא של ה, שלא ל, ל, לחפש את הכבוד העצמי ולא, כן, ולא לפחד מהזלזול שמזלזלים בך, לא לעסוק בזה בכלל. אתה שייך לעם ישראל, עם גדול, כנסת ישראל, בת זוגו של הקדוש ברוך הוא, אתה זקוף קומה, אתה לא יודע איזה עם, באמת, באמת, מי שהיה היום עזתי, הוא, הוא צריך, הוא צריך מזה מה זה להתבייש מהחמאס? ואני מנסה להיכנס לנפש לפעמים של, של ילד בעזה. כאילו, למה אני שייך? מה, מה, מה הם עשו? מה? אולי הוא לא יודע באמת, לא יודע באמת, אמיתי, זה, זה פחד. אבל עם ישראל, פש, איזה עריות, איזה אנשים, איזה קדושה, כן? מה זה העם שלי? יואו, איזה כיף. כן? ממש לשמוח בעם. ובראשית השני, התכלית השנייה של, של העולם ממש, זה חיבור העצמי דרך החיבור לתורה, מקור להתחדשות העצמי הזה. שאתה מגלה את עצמו, את השם שלו, ואם אתה הולך בשדות זרים, כל הזמן לומד דברים אחרים, ולא לומד את עצמך. אז זה, זה, זה... חיבור את הקבר, ואבוי. כובד הדין, כובד זה, עומק השאלה, איום האחריות, לא לפחד, כן, זה הפוך. הוא אומר את זה בצד השל... החיובי, לא בצד השלילי. שאדם הוא יכול להיות מרוכז, זה דבר שאף אחד קשה וריכוז. אדם הוא מרוכז בכל כך הרבה דברים, אומרים לו, תתחקז במי שאתה, בתורה. תסתכל, תסתכל בפסוקים, אתה מתגלה, התורה היא, היא רשומה בך, כן? איזה טיפשים הפרסים שקמים בפני ספר תורה ולא קמים בפני תלמיד חכם, כתוב בגמרא, כן? איזה, אתה רואה תלמיד חכם, <אח> זה ספר תורה, רשום מהותיות והכל, הוא <אח> נשק כאילו, כאילו אתה, זה, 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 <אח> זה ככה אתה, אתה תלמיד חכם, אתה מסוגל לגלות את התורה, את הספר תורה שרשום בתוכך. ונצא מזה אנשים זקופי קומה, מלא ביטחון, מלא זה. על כל דוח של כל ילד היום אפשר להגיד, ילד נבון, ילד רגיש, אבל ביטחון עצמי לא משהו. <laughs> וזה הפוך, בסוף so, זה הפוך. Uh, אפשר, שעל כל אדם אפשר לראות אנשים זקופי קומה, כלומר ענוותנים, זקופי קומה, כלומר אנשים שמקשיבים. תראו, מה זה, מה זה ביטחון פה אצל הרב קוק? זה, זה, זה אנשי הקשבה, אנשים שלומדים תורה בצורה שמחפשים את, ה את העומק. זה נקרא ביטחון, מה אתה חושב ביטחון עצמי? אתה רואה איזה חד שרצן משקפי שמש, כולו עם שעונים מזהב כזה, זה מדבר כזה, משוויץ. זה לא זה על לא ביטחון עצמי, בישראל הביטחון עצמי זה ביטחון עוצמתי מאוד. ואתה רואה את החיים שלנו, ענוותנים. אתה אומר, איפה אתה? אני בעזה. באמת? יואו, זה קשה? לא, בסדר. מה אתה, הבן אדם הוא כבר... <laughs> מאה ואיזה יום בתוך זה, הוא היה בכמה תקחיות, הוא זה, אבל הם ענוותנים כאלה. לא, קצת לא, אבל בסדר, דווקא... כן, זה העם שלנו. עם עניו ובטוח בשם מתברך. בוטח בשם, חסד יסובבינו. הקדוש ברוך הוא מלא מלא בחסדים, בעזרת השם, נראה את החסדים האלה שמחבקים אותנו, כי בעצם זה מה שאנחנו, אנחנו, אנחנו עמו, וצאן מר איתו, ו... בעזרת השם, שזה יתגלה לנו עכשיו, ממש בימים האלה, נראה נפלאות, בעזרת השם. Amen. ברוכים תהיו.